נטע! מלכת עולם, אלופת עולם, אבל רבק, עד 2 בבוקר, איך אנחנו שורדים את היום הזה, אלוהים ישמור, הולך להיות יום קשוח, אנחנו נעבור אותו לאט ובזהירות, אבל סחטן עלייך, שמת אותנו על המפה, ברכות גדולות מכל עם ישראל, אבל לא לזה אנחנו נדבר עכשיו, אנחנו נתייחס למשהו אחר. מכירים את התופעה הזאת שמתחילים להסתובב לכם כל מיני נמלים? על גבי הצמח, כן? ישר אנשים הולכים, קונים כל מיני תכשירים נגד נמלים. חבר'ה, זה לא הבעיה שלכם בצמח. הבעיה העיקרית שלכם בצמח, כשאתם רואים נמלים, זה כשיש לכם קנימות, אוקיי? קנימה זה יצור שהוא בעצם מגיע והוא מתרכז בקצוות הענפים, כי שם יש ריכוז מאוד גבוה של סוכרים, ובעצם הקנימה אוכלת את הסוכרים, אוקיי? זה בדרך כלל קורה באביב או בעונות החמות, בסדר? בעיקר באביב, כשיש צימוח נמרץ והצמח לפני פריחה. מה שהנמלה עושה, היא בעצם לוקחת את הקנימה, הקנימה אוכלת הסוכר ומחרבלת את הסוכרים, ככה, ממש בצורה הזאת, הנמלה אוכלת את הסוכרים האלה. כשהקנימה מסיימת עם העלה או עם הפרח או עם כל מקום שהיא סיימה, הנמלה לוקחת אותה ומעבירה אותה לעלה או למקור צמיחה אחר. לכן אנחנו רואים נמלים, חבר'ה, על הצמחים שלנו. הנמלים בעצם מסיעות את הקנימות על גבי הצמח. כלומר, הנמלה היא לא הבעיה. הקנימה היא הבעיה, אוקיי? אז אם אנחנו נטפל בנמלים, לא באמת טיפלנו בשורש הבעיה, בסדר? קודם כל, תדעו לכם, זה חלק מהעניין. אין מה לעשות. זה פעולה טבעית של הצמח. אם הצמח יהיה חזק, ואנחנו נדאג לדשן אותו טוב, ולתת לו מים כמו שצריך, ולרענן אותו בתוך האדמה או בעציצים שלו, וכל הזמן נזין אותו בצורה טובה, אז הוא יתגבר, קצב הצימוח יהיה גדול יותר מקצב האכילה של הקנימות או המזיקים, בסדר? תתייחסו לבריאות הצמח. אז תדעו לכם בפעם הבאה, כשאתם רואים נמלים על גבי הצמח, חבר'ה, זה לא הבעיה. פה אנחנו רואים בפנדוריה, היא התכסתה כולה בנמלים. כשאני רואה את הנמלים, אני ישר מזהה שיש לנו קנימות, בסדר? לכן אני חי עם זה בשלום, הכל טוב ויפה, אני דואג לדשן את הצמח, והקנימות מסתדרות עם זה, הצמח מסתדר עם זה, ואנחנו נהנה מפריחות גדולות, בסדר? יאללה נטע, סחטן עלייך, שיהיה לנו יום טוב, יום שנשרוד אותו למרות הקושי הרב בעייפות עד 2 בבוקר, אלוהים ישמור, אבל עשינו זאת, יאללה, תחי מדינת ישראל, ביי.